מה קורה לא חברים? מריטה. כאן אני בעוד סרטון מטורף. עכשיו אני משרת פרטי של מרק. ובמזל הוא גם יצא איתי. אז שימו סאב ולייק יא אחים, בשבילו, בשביל נאור המלך. כבר אומר אני לא כזה טוב. הכל טוב, צ'יל אחי. אל תוריד לעצמך. עליי? אני נשקים. מי זה? של מי הקוד שאתה מפרסם אחי? זה בטעות למנשק. נלחץ לי. הכל טוב. רייבן, כתבתי את זה אפילו בצד. כמה סאבים יש לך אחי? אמרתי לך, אני לא כזה ערוץ. מצליח. לא, כמה? בכללי הכל טוב אחי, גם אני 3. התחלתי ממש קטן. 3. 3? אני בניות. כן. 3 סאבים כאילו? כן. הכל טוב אחי, גם לי זה היה ככה בהתחלה. אבל זה רק מסרטון אחד. נייס. אני בטוח שיהיה לך יותר סאבים אם תקליט יותר סרטונים. או שתפתח גם לייבים. אתה יכול לפתוח לייבים? לא, לא נותן לי. שורה. עליי, פגוע 123. לבוא? לא, כי עשיתי להם 2v1. ממה אתה משחק? מחשב. נייס. ומה אתה? מחשב אחי. חבר שלט. יאללה, אז אחרי השאר תפרסם אותך גם אחי. מה אומר? פרסום יעזור לך? כן. לא יודע. יאללה. נעשה עד שלא מגיע ל-15 סאבים אחי. לא מתחיל את השארת הבא. למה כמה צופים יש לך? מה אתה חושב 15 סאבים יעזור לך מאוד אחי? לא יודע. יאללה אחי. שימו סאב ולייק. יאללה, גם אני אומר, שימו סאב ולייק, הוא ממש מנסה להשקיע בכם. זה הדבר הכי שיכול לעזור לו, יא אחים, אז שימו לייק בשבילו וגם סאב. בשבילך. לא, אני הכל טוב. ברוך השם אחי. לא בליו ערוץ אחי, מקווה שגם יהיה לך כזה. זוכרת עליי 1,000 סאבים בטיקטוק? זוכר? כן, זה אני בשרבי. מה? זוכר את הלייב 1,000 סאבים בטיקטוק? 1,000 עוקבים? אתה? לא, 1,000 עוקבים שלך בטיקטוק. זוכר אותו? לא עשיתי. לא עשית לייב? לא עשיתי לייב בטיקטוק. לא בטיקטוק, ביוטיוב. שיש לך 1,000 סאבים בטיקטוק. עשיתי, נו. זוכר את זה שהייתי שם? רק בדרך משתמש אחר? אח שלי אתה. לא בוא נלך לזון? כן, זה אני אליה. היי, איך שלא קוראים לו. בוא, זרקתי לך חבית, גם תפנק. בוא עליי. מה? תגיע לזון, אני שם לנו ספלשים. דקה, דבר ראשון, קח את זה. חכה, אל תשים. הכל טוב.
כל תפצ'י, גם ככה אתה תפעול. אתה גם לפעמים בלייב של שרבי? אחלה יש שרבי, שם מישהו וואלה בשם שלומי? דאבליו יוטיובר, אחי. כן. כן, נכון, יש שם מישהו בשם שלומי? כן. הוא ערך לי אחד עם הסרטונים, והסרטון הזה לא עבד לי. מה, הוא לא היה טוב כאילו? לא, הוא ערך לי, ובגלל שהוא היה ארוך מדי, זה לא נתן לי לעלות. כמה זמן הוא היה? 19 דקות. למה הוא לא קיצר את זה, אחי? כמה זמן הקלטת בכללי? 18. מה אני שומע? אז זה לא נראה לי לקרוא לארוך, זה נראה לי לקצר. להאריך את זה. 1 HP? תהרוג אותו. מי זה מהצד? ברחתי, אחי. מי זה מהצד, אחי? מה זה אחר הזה שהיה שם? איי. על מה זה? זה על משתמשים על גיף או... ב-300. רגע, מתי התחלת יוטיוב? עשיתי פעם אחת סרטון בטעות, ומתי שהתחלתי באמת לעשות סרטונים, זה היה לפני שבוע בערך, אבל כל הסרטונים לא עלו, כי הם היו ארוכים. כל טוב, אתה תצליח ביוטיוב. וואט, יצא לי ספז. אחי, שומע, יש לי לוט מטורף, תסתכל בלייב. אם לא היו הורגים אותי, מבטיח לך שהייתי בא אליך. תסתכל בלייב מה זה הלוט הזה. רגע. זה סגול. בוא אליי. יאללה, אפשר לנצח אחי עכשיו עם ספז וזה. בוא אליי. למה? איפה אתה? היה לי חבית. יש לי גם פה. כן? בוא לדאבל חבית, כנס. מחכה. זון. פוץ. אני יצאתי בלי כימיה. דגמיתי! נייס. מה זה, יש לך סרטים עם כל כך הרבה מזל. וואי, זה בלתי, חשבתי זה כוכב נופל, מה זה? אני ראיתי את זה מול העיניים שלי. שיגיד לך, תבקש משאלה. הנה, מישהו לקח את זה, עכשיו הוא הורג את שתינו עם הדג. שם לי שגרוע. זהו, הוא מחכה לנו. הידו שלו. מת, אאוץ'. אחד מת? מי זה ייקח את הדג? אני מת. לא! יש אספז! איי! לא. אין אחי, סליחה. יואו. כמה HP הוא היה? לא מאמין לך. ביי חברים.